נולדתי בתשקנט, זה באוזבקיסטן. בתור ילד אהבתי להתגלגל, לקפוץ, לעשות סלטות. כשההורים שלי התחילו לדבר על העלייה, הייתי כבר אלוף הנוער בהתעמלות. התחלתי לקבל מלגה ממשרד הקליטה. אני חושב שזה מאוד משמעותי עבור כל ספורטאי שמייצג את המדינה. לעמוד על הפודיום ולראות את הדגל שלנו עולה למעלה, מבחינתי אין דבר יותר מרגש. אני מאוד שמח שעליתי לארץ ואהיה גאה לייצג את המדינה שלנו באולימפיאדה הקרובה.